היום אנחנו נראה את סימן י"א, סעיף ט', דילגנו על כמה סעיפים שלא כל כך רלוונטיים, הכוונה היא פה, אני מקווה שלא רלוונטיים, על לא לעשות ציצית מפתילים שגנבו אותם, או וכדומה, לכן דילגנו עליהם, אנחנו יותר עוסקים בשאלות ההלכות למעשה שלנו. כתוב בתורה, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, וכן כתוב, עשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. זאת אומרת שהציצית צריכה להיות על כנפי הבגד. אסור שהציצית תהיה מעל כנפי הבגד. כלומר, בוא ניקח לדוגמה שאדם עושה חור במרכז הבגד ותולה שם ציצית. הרי זה לא ציצית, כי זה לא כנפי בגדיהם. הציצית, התנאי שזה יהיה כשר, שזה יהיה על כנפי בגדיהם. ולכן, השאלה היא, מה המינימום ומה המקסימום של החור כדי שזה יחשב כנפי בגדיהם. אז הגמרא במסכת מנחות, דף מ"א וגם מ"ב, עוסקת בשאלה, ושם הגמרא אומרת, רב פאפה, הוא קובע את המרחק המקסימלי. הוא אומר, כדי שזה יהיה כנפי הבגד, צריך להיות לא יותר מגימל אצבעות. ג' אצבעות זה בערך 7 סנטימטר. כלומר, אם אני נכנס מכנפי הבגד כלפי מעלה יותר משבעה סנטימטר, זה כבר לא נחשב כנפי בגדיהם. ומה המרחק המינימלי? גם אם אנחנו עושים ממש בפינה של הבגד, זה גם כי לא נחשב כנפי בגדיהם. אז שם הגמרא רבי יעקב בשם רבי יוחנן אומר, המרחק המינימלי זה מלוא קשר גודל. שזה בערך 1.5 סנטימטר. כלומר, יש לנו מקום שאפשר לנוד בו בין 1.5 סנטימטר עד 7 סנטימטר, שזה המקום שבו צריך לעשות את החור כדי לשים את הציצית, לתלות בו את הציצית, שזה ייחשב על כנפי בגדיהם. נוהגים לעשות את הציצית 5 סנטימטר מהקצה, שזה בערך המצב הממוצע, לא פחות ולא יותר, 5 סנטימטר. אם אדם עשה, תלה את הציצית, וזה קורה הרבה פעמים, אם אדם תלה את הציצית במקום נכון, ואחר כך הציצית נתפסה במשהו, ונהיה חור, נהיה קרע, ועכשיו הציצית תלויה ממש על קצה הבגד, אז הגמרא מספר את הסיפור הזה בשם רבינה. רבינה אומר שלרבינה הייתה תלית כזאת, והוא היה משתמש בה, והסיבה היא כיוון אם אדם תלה את הציצית על כנפי בגדיו, ואחר כך נהיה חור, זה עדיין קשר, והוא יכול לחזור ולתפור את זה, וזה לא בעיה. אבל אם נגיד, הציצית הזאת נפסלת, והוא תולה ציצית חדשה באותו מקום, במצב הזה, זה כבר לא בסדר. כלומר, ציצית שהייתה תלויה על כנפי בגדיהם, ועכשיו נקרא, הכנף נקרא בצורה כזאת שהיא תלויה כבר ממש בקצה, זה קשר, הציצית הזאת קשרה. עכשיו, לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל יש שני שמוכרים תלית קטן, יש לנו שני סוגי טלית קטן מבחינת החור שעושים בקצה של הטלית. יש טלית קטן, כמו שאני מניח, שרובנו הולכים איתה, שיש חור אחד, ומכניסים שם את החוטים, ומקפלים את הציצית בצורה כזאת, שיש לנו 4 חוטים מפה ו4 חוטים מפה, ובעצם הציצית תלויה על כנפי הבגד. אבל יש, אני מניח שיצא לחלקכם הגדול לראות, ציציות שמוכרים עם 2 חורים. יצא לכם לראות 2 חורים, ובעצם משחילים את הציצית מחור לחור, ובעצם הציצית לא תלויה על כנף הבגד, אלא יוצאת מתוך כנף הבגד, יוצא כזה ציצית. אז את המנהג הזה, המשנה ברורה מזכיר, תסתכלו בסעיף קטן למתת, הוא מזכיר את זה, זה כבר הוזכר בבית יוסף, הוא אומר, כתב בבית יוסף, אף די יש אומרים די יעשה בית נקבים כמו צרה, ויטיל הציצית בתוכם ויוציא אותם לצד אחד, אין לחוש לזה. והבא להחמיר על עצמו כיוצא בזה, אינו אלא מן המתמיהים, דמיך זה כיוהרה. עד כאן לשון הבית יוסף, והבח כתב, דבטלית קטן יעשה 2 נקבים, דבזה לא מיך זה כיוהרה, כיוון שאין נראה לכל. וכן כתב בכוונות שהאריזל אמנם נהג כן. אחר כך הוא אומר, וכן התפשט המנהג במדינות פולין, אמנה במדינות הגר ואשכנז אין נוהגים כן, ונהרה ונהרה ופשטה. אז אנחנו באמת יכולים למצוא היום באמת את בעיקר אצל החסידים, ציצית תלית קטן, שהתלית, הציציות לא תלויות כמו בתלית הגדול, שיש חור אחד
וזה תלוי על, על הצד של, של הבגד, או כלפי מטה של הבגד, אלא זה יוצא מתוך הכנב בין שני החורים. יש גם טלית קטן כזה. בכל מקרה, לענייננו, השולחן ערוך אומר, נקרא את סעיף ת', יעשה נקב באורך הטלית ולא למעלה מגים על אצבעות, מפני שאינו נקרא כנף, ולא למטה מכשיעור שיש מקשר גודל עד הציפורן, משום שנאמר על הכנף, צריך להיות על הכנף ולא בקצה הכנף, ואם היה למטה אם לא קשר גודל, היה תחת הכנף. כך, זה מה שאמרנו, אפשר להסתכל במשנה ברורה. משנה ברורה אומר, בסעיף קטן מ' א', לא למעלה מגימל, דלא מקרי כנף הבגד, אלא בגד. אם אדם עושה חור למעלה, זה לא כנף הבגד, זה בגד. והתורה כתבה על כנפי בגדיהם. ראינו בית יוסף שכתב דגימל אצבעות בצמצום, מותר להרחיק ולעשות אחר כך הנקב. הרי פוסקים חולקים על זה. וסביר לו דכיוון דעה וגימל אצבעות, תו לא, מקרי, לא נקרא כנף, זה נקרא בגד. על כן יש להיזהר לעשות שיתחיל הנקב תוך גימל אצבעות. אז אם כך, כמו שאמרתי, ג' אצבעות זה בערך 7 סנטימטר, לא צריך להגיע לקצה של 7 סנטימטר, כדאי לעשות את זה הרבה פחות מג' אצבעות, בין 5-6 סנטימטר, 4 סנטימטר, לעשות את החור. אצלנו זה גם כמעט לא שאלה, כי אנחנו קונים את הציציות שהם מוכנים כבר, אבל כדאי לדעת איפה עושים בדיוק את החור. דבר נוסף, אם יש לי מצב ששמתי את החור גבוה מג' אצבעות, אבל שאני תליתי את הציצית, הדקתי, אני מהדק את, את הבגד בצורה כזאת שהבגד מקופל, או מקובץ כזה, ואז יש לי שם פחות מג' אצבעות. האם זה עוזר? אומר המשנה ברורה, זה לא עוזר, כי הבגד, הוא נקרא בגד, הבגד עדיין נשאר שם. ואותו דבר גם, אם הפוך, אם אני, תסתכלו במשנה ברורה, בסעיף קטן, מ"א אומר, כתב מגן אברהם, עשה נקב למעלה מגימל, אף על פי שקשר הציצית עשה חוטים שעל הבגד קצרים, והתקפלו הכנפות והוא למטה מגימל, פסול, דעה ועל כל פנים, יש בכנף שיעור בגד. וכן אם עשה נקב למעלה מקשר גודל, ועל ידי הקשירה נתקפל הבגד עד שהוא פחות מקשר גודל קשר, כלומר, אם אדם עשה את החור כמו שצריך, אבל הוא הדק את הקשר הראשון בצורה כזאת שעכשיו הבגד מהודק בצורה כזאת שיש פחות מקשר גודל. אז זה גם כן קשר, כי בכל אופן הבגד נמצא. אנחנו נראה בהמשך, האם באמת שתולים את, את הציציות ועושים את הקשר הראשון, האם צריך באמת, האם זה טוב להדק או לא טוב להדק את הקשר הראשון על גבי הבגד, כלומר לקפל את הבגד. אנחנו נראה בזה כמה מנהגים, בשם החזוניש אומרים שהתלית של החזוניש כן הייתה מהודקת, אף אם שהמשנה ברורה אומר לא להדק. אבל בכל מקרה, אם יש בגד, הקיפול של הבגד לא עוזר לי. הוא לא גורע והוא גם לא מתיר. זה שקיפלתי את הבגד בצורה כזאת שעכשיו זה פחות מג' אצבעות, אם בפועל החול אחור מעל ג' אצבעות, זה לא עוזר. עד כאן סעיף ת', נראה את סעיף י'. בכמה דקות שנשארו לנו, סעיף י' אומר השולחן ערוך, אם היה רחוק מהכנף מלא קשר גודל ונתקו מחוטי הערב עד שלא נשאר בו כשיעור כשר, כיוון שהיה בו כשיעור בשעה שהטיל בו ציצית, כלומר הבגד נחתך למטה, ובצורה כזאת עכשיו יש פחות מקשר, פחות מג' אצבעות, אז זה כשר, כמובן בתנאי שזה ניתק עוד לפני שקשרת את הציצית. עכשיו אומר הרמ"א, ונוהגים לעשות אימרה סביב הנקב, שלא ינתק שם ויהיה פחות מקשיעור. אז זה, תסתכלו בציציות שלכם, אתם תראו שאת החור אנחנו מחזקים בשתי צורות. צורה אחת, שמים חתיכת בגד, תופרים ריבוע של בגד בכל כנף של טלית, זה כדי לחזק את הכנף, ובית, עם אחת, תופרים מסביב, עם אחת, עם מכונה, לא משנה, תופרים מסביב לחור, כדי לחזק את החור, וזה, המטרה של זה, כדי שזה לא, כדי שהציצית לא תימשך ותקרא את הכנף. על כך, מי שיסתכל בטור, בבית יוסף, הוא יראה שיש בזה מחלוקת ראשונים. למשל, הטור כותב, טוב לשים האימרה בשפת הבגד. ולעומת זאת, הבית יוסף הביא בשם המעריה, הוא אומר, לא טוב. למה? הציצית צריכה לעשות ממין הכנף. ואם אתה שם את האימרה לא ממין הכנף, אז זה כבר לא נתנו הציצית הכנף, זה כבר משהו אחר.
ויש מהר"ם מרוטנבורג שגם הוא כתב שלא לתת שום דבר שמפסיק בין הציצית לבין הבגד. אז אף פעמי שאנחנו רואים שהבית יוסף מביא מחלוקת ראשונים, האם טוב לעשות את אותה אמרה, אותה שפתיים, אז אם אנחנו לוקחים חתיכת בגד ממין הבגד, זה פחות בעיה, אבל החוט הזה שתופרים בקצה זה לא ממין הבגד בדרך כלל, גם בבגד של צמר הרבה פעמים משתמשים בחוט כותנה. בכל אופן הרמ"א כותב שאין בזה בעיה לעשות את האמרה, ככה הוא כותב שנהגו לעשות את זה, והסיבה שעושים את זה כדי שהבגד לא ייקרה. תסתכלו בנון, בשם בורא בסעיף קטן נון, הוקרקתי ועשו להם ציצית לכנפי בגדיהם, לא הקפיד התורה אלא בשעת עשייה שיהיו על הכנף ולא אחר כך, ואנו דווקא אותם הציצית שניתלו בהכשר, אבל הוא רוצה להטיל בו ציצית אחרות, אז הוא צריך קודם כל לתפור את זה אם הציצית נקראה כמו שדיברנו. אז למעשה, דיברנו היום איפה בדיוק צריך לתלות את הציציות, מה זה נחשב כנף בגדיהם, לא יותר ולא פחות, איפה ראינו שתי מנהגים בצורת התלייה של הציציות, האם תולים את זה על הכנף בצד כמו שאנחנו עושים בדרך כלל, בטלית גדול תמיד עושים ככה, או עם שני חורים כמו שנהגו החסידים או מי שבא ממנהג פולין, וראינו לגבי האמרה שעושים בשפת הבגד, ראינו בזה שהרמ"א מביא את זה, אף על פי שהבית יוסף בעצם זה מחלוקת, נהגו לעשות את האמרה כדי שהבגד יישאר שלם ולא ייקרה ויגיע למצב שהציצית לא תהיה תלויה על הכנף.